החוקה של הכנסת דנה בשאלת החיסיון על הפרוטוקולים של ילדי תימן. זוהי פרשה ארוכת שנים, שראשיתה בחשדות שילדים נחטפו, בעיקר מהמעברות הגדולות, מעברת ראש העין, מעברות אחרות, שבהם יחסנו את כ-47,000 העולים מתימן בשנות 48-49. הם הגיעו בשני גלים, אחד גל קצר של 5,000 איש, ואחר כך הגיעו עוד כ-40 ומעלה אלף. אני הייתי שם בתור ילד, בן 9. וואו, ואיפה? כן, זה היה, אם היא הייתה עובדת סוציאלית שם. אני זוכר את זה, במאופל, אבל אני זוכר את זה. זה היה בלגן היום ונורא. אוכלוסייה של 630 אלף איש, כפי שהיינו אז, בערך אולי קצת יותר כבר אז, אולי 700 אלף איש, קולטת גל עצום של פליטים, עם מתרבות מאוד שונה מהתרבות ההגמונית באותם שנים בארץ, ואז נעלמים ילדים. נכון. למה הם נעלמו? זה שנעלמו, זה ודאי. כמה נעלמו, איננו יודעים. נכון. למה נעלמו, איננו יודעים. עכשיו, שלוש ועדות החקירה האלה, את ניסית לקרוא, את מכירה כן, את הפרוטוקול? כן, שלי. קודם כל הייתה ועדת חקירה אחת של בעלול מינקובסקי, שקמה בשנות ה-80, שטיפלה בעניין הזה. התחילו לאסוף חומרים, גם חומרים שהיו במשרד הפנים וחומרים במשרד הבריאות, והצליחו להגיע לאינפורמציה על כ-300 ילדים. פרסמו את המסקנות, זה לא סיפק מספיק תשובות, וכמה שנים לאחר מכן קמה ועדת שלגי, שגם כן אספה את החומרים שכבר אספו, וטיפלה בגורלם של כ-600 ילדים. אחר כך הגיעו אירועי יוסי משולם, שאתה כמובן מכיר. אבל תזכיר לנו, כי לא כולם זוכרים. אוקיי, שבעצם בשנות ה-90 דרש לפתוח את כל התיקים שעסקו בפרשה הזאת, והוא התכוון גם לתיקים של צוותי הרפואה. כי מה שאוזי משולם אמר אז בזמנו, זה שלא הייתה, זאת אומרת, לא היה אינטרס לחקור עד הסוף לאן נעלמו הילדים, איפה הם נמצאים, ומה עלה בגורלם. התשובות שהוועדות האלה סיפקו, לא סיפקו את העולים מתימן, את האנשים שחיו את הטרגדיה הזאת, אגב, עד היום, חלקם חיים עד היום וזוכרים את זה. אני זוכר את המסקנות של במומם. אוקיי, ואחר כך הייתה ועדת החקירה הממלכתית, שהיו לה כלים של ועדת חקירה כדי לחקור את זה יותר לעומק, שגם על זה, אגב, יש ביקורת שהיא לא השתמשה בסמכויות שלה כדי לחקור עד הסוף. ואנחנו נמצאים כרגע במצב שבו יש 1,093 תיקים שנמצאים חסויים, וחלק מהמסמכים אפשר לעיין בהם, משפחות יכולות לעיין במסמכים שהם מפורסמים גם ככה, משרד הפנים וכולי, אבל נאמר תיקים של ילד שהיה מאושפז בתל השומר, התיק הזה חסוי. זאת אומרת, אי אפשר להגיע למה קרה, איך טיפלו בו הרופאים, ומה הייתה סיבת המוות, ומה קרה אחר כך. ועל זה יש פשוט תילים של תיאוריות, מה קרה עם הילדים? זאת אומרת, עד שאין תשובה חד משמעית לגבי הגורל שלהם? כמה שאני זוכר את המסקנות של הוועדה, אז לגבי חלק ניכר מהם נמצאו הסברים, נמצאו גם קברים. נכון. כמה קברים משובשים. נכון. הגופות, לא הגופות האלה של הקברים וכדומה, הרישומים מבולבלים. אבל לגבי חלק ניכר מאוד, נדמה לי שלגבי רוב השאלות האלה נמצאו תשובות. יכול להיות שהתשובות האלה לא מספקות. אז חלק ניכר מגע. מגע הוא אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאת יכולה להעניק לתינוק שלך. הוא השפה הראשונה שלכם, הרבה לפני המילים. הוא מעניק לו ביטחון, מחבר, משחרר. פשוט נפטרו. תראה, חלק ניכר פשוט נפטרו, וועדת שלגי בעיקר הצביעה על כך, גם ועדת החקירה הממלכתית, אבל לדוגמה, ועדת החקירה הממלכתית, סתם, אני פשוט עיינתי בוועדה הזאת וקראתי ממש משפחה, משפחה, מה עלה בגורל הילד. באמת, יש משפחות שברור שיש תעודת פטירה ויש מקום קבורה, וזה תיק סגור. אבל יש לדוגמה ילדה, סתם חושב, זה עולה לי מהזיכרון, שהושפזה באוקטובר בית חולים בתל השומר, ומתה בדצמבר. עכשיו, חודשיים היא הייתה בבית חולים, היא מתה סיבת המוות של הדלקת ריאות, אי אפשר לדעת מה היה, אי אפשר לקחת את התיק ולי, אפרופו התיקים החסויים, אי אפשר להסתכל ולראות מה היה, למה היא חודשיים הייתה בבית חולים, איך טיפלו בה וממה היא בסוף מתה, ומקום קבורתה לא
לא ידוע. זאת אומרת, כאן נמצא סימן שאלה, שאתה לא יודע באמת מה קרה. למה ההתנגדות של הממשלה, למה החליטה הממשלה לנעול את התיקים האלה עד 2071? למה? קודם כל, פרוצדורלית. זה חוק הארכיונים? יש החלטה פרוצדורלית שוועדת חקירה סוגרת את כל חומר החקירה שלה 70 שנה. הוועדה הזאת הגישה את מסקנותיה ב-2001, פלוס 70, זה 2071 לכל היותר, 2066 לכל הפחות, תלוי ממתי סופרים. אז זה דבר אחד שהוא פרוצדורלי. הדבר השני זה שקיימים שם גם תיקי אימוץ. הרי מה אומרים? אומרים שחלק מהילדים האלה נלקחו לבתי חולים, וגם אומרים את זה בוועדות, נלקחו לבתי חולים, חלקם מתו, חלקם הבריאו, ונעשו חסונים יותר, עלו במשקל, אבל לפעמים הוחזרו לא למחנה שהם נלקחו ממנו, ולפעמים עבד הקשר עם הוריו. אנחנו יכולים להתווכח על אם המדינה רצתה למצוא את ההורים שלו או לא, אבל זאת העובדה, וכעבור זמן הוא כבר היה מועמד לאימוץ. והוועדה גם מחזיקה תיקי אימוץ של ילדים כאלה, ולכן יש בעיה לפתוח אותם, כי כמובן החיסיון, הפרטיות וכו'. מילה אחרונה על הסיבות או הנסיבות שבגללם הפרשה הזאת שוב גואה, התפרצה. תראה, קודם כל, לרשת יש תפקיד אדיר בעניין הזה, בגלל שלא הצליחו לקבל מהרשויות ומהממסד את התשובות. עמותות שונות, ביניהם עמותת אמרם, שאני חושבת שראיינת את שלומי חתוקה שהיה פה באולפן הזה לפני כמה חודשים. שורר, כן. כן? פשוט מעלים עדויות של אימהות שהולכות לעולמן בשנים האחרונות, של בני משפחה שהיו עדים למקרים שקרו, היו ילדים אז כמוך, וראו את הילד נלקח מההורים, נלקח לבית החולים לא מוחזר, אומרים שהוא מת, אבל לא נותנים גופה לקבור אותה, וכל סימני השאלה האלה עדיין מבעבעים, הם מעלים עדויות בגוף ראשון, ומה יש יותר מזה, אתה יודע, להתפתח איתו. עברו 66 שנים מאז, אנשים אחראים לדברים עם הצורכים. הצעירים שבהם יהיו בני 85, בני 60. תראה, אני חושבת שהפצע הזה, מה שאנשים מבקשים, זה להגיע לחקר האמת כמה שיותר, ולא להמשיך להסתיר את זה. תודה רבה לך, מאיה. תודה. צבי יחזקאלי, ראש הדסק לענייני עבודה.